שבוע הבא, בעזרת השם, חג הפורים. גולת הכותרת של חג הפורים זה מקרא מגילה, לילה ויום. כמו שאומרת הגמרא במסכת מגילה, חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה ולחזור ולשנותה ביום. כמעט שום מצווה, אנחנו לא רואים שמצווה שבאה מזמן לזמן, שאתה עושה אותה פעמיים. מדליק נרות חנוכה מתי? בלילה, לולב נוטל בבוקר, שופר בבוקר. פה במגילה חייב אדם לקרוא את המגילה בלילה ולחזור ולשנותה ביום. כל המגילה מסתובבת סביב הציר של מרדכי, המן, אסתר המלכה, וכל השמחה שיש בפורים. חייב איניש לבסומה בפוריה עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. תראו, אנחנו לא אומרים ארור פרעו, ארור נבוכדנצר, ארור טיטוס. מי ארור? ארור המן. מה נשתנה המן יותר מכל הרשעים שהיו בעולם, יותר מכל הצוררים שהסבו נזק והרגו בעם ישראל וגזרו עליו גזרות כל כך קשות? אז נראה היום בסייעתא דשמיא מה שנצליח להסביר בעניין של המן הרשע. הגמרא במסכת חולין, דף קוף למתת, עמוד א', הגמרא שואלת, המן מן התורה מניין? איפה מצאנו את השם המן בתורה? עונה הגמרא שנאמר, אמין העץ אשר ציוולתיך לבלתי אכול ממנו אכלת. הנה, מצאנו רמז לאמן בתורה. מה? המן, ופה כתוב, אמין העץ אשר ציוולתיך לבלתי אכול ממנו אכלת. מצאנו רמז לאמן בתורה. אני שואל אתכם, המין העץ זה קשור משהו לאמן? המן זה בן אדם, המין העץ זה סוג של העץ, זה גם הניקוד הוא לא אותו דבר, האותיות הם אותו דבר, היי ממנון, אבל מה זה קשור אחד לשני? אם היינו באמת רוצים למצוא רמז לאמן, אז היינו יכולים למצוא במילה אמן בעצמה, כן? ויוכלו את אמן, ואמן כזרע גד וטעמו כצפיחית בדבש. נכון שזה לא דומה, אבל לפחות האותיות והניקוד, מה? הניקוד אותו דבר. הגמרא שואלת, המן מן התורה מניין? מאיפה אנחנו לומדים? שנאמר המין העץ, מצאנו שכתוב היי ממנון בעץ הדעת, סימן שגם מה? הנה רמז לאמן. זה דומה אחד לשני? מה הקשר בין עץ הדעת, בין חטא עץ הדעת לבין המן הרשע? אז גילו לנו רבותינו בעלי הרז שהשורש של ההצלחה של המן הרשע, שורש ההצלחה של המן הרשע נעוץ במה? נעוץ בעץ הדעת. מה הכוונה? המן מן התורה, מאיפה המן שאב את הכוח שלו לבוא ולגזור גזרות כאלה קשות על עם ישראל? מה רצה המן הרשע? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד. מאיפה המן היה לו כל כך כוח? מאיפה המן היה לו כל כך אומץ? המן מן התורה מניין? לקח את הכוח שלו מהתורה. מאיפה? שנאמר המן העץ. רצה המן הרשע לגלגל על עם ישראל איזה חטא? את החטא של עץ הדעת, כפי שנראה בהמשך. המן מאיפה שאב את הכוח שלו לבוא ולהילחם עם עם ישראל? שנאמר המן העץ. רצה לגלגל עליהם את חטא עץ הדעת, ופה הוא שאב את הכוח שלו לבוא ולהילחם עם עם ישראל. אבל קדוש ברוך הוא הפר עצתו וקלקל מחשבתו, ונראה שכל העונשים שנאמרו בחטא עץ הדעת, כל העונשים האלה באו על מי? על הראש של המן הרשע, כפי שנסביר בעזרת השם. תראו, כמה שותפים היו בעץ הדעת, בחטא של עץ הדעת, כמה שותפים היו? שלושה. מי הם? אדם הראשון, חווה והנחש. שוב פעם, שלושתם מתכנסים לפונדק אחד בימי מרדכי ואסתר. מרדכי היה גלגול של מי? של אדם הראשון. אסתר המלכה הייתה גלגול של מי? של חווה. והמן הרשע בכבודו ובעצמו היה גלגול של הנחש. אחרי ששלושתם התכנסו לפונדק אחד, שוב פעם המן הרשע, כשרצה להשמיד, להרוג ולאבד את עם ישראל, ראה להם את החטא של עץ הדעת. כל העונשים שהנחש וככה, והשבות הלו גמולו בראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. בואו נראה.
מרדכי אמרנו היה גלגול של מי? של אדם הראשון. כותב לנו רבי יעקב אלגזי בספר קהלת יעקב, קדוש ברוך הוא קילל את הנחש, מה אמר לו? ואיבה השית בינך ובין האישה ובין זרעיך ובין זרעה. אומר רבי יעקב אלגזי, תיקח את המילה איבה, א' י' ב' ה', מה ראשי תיבות? איש יהודי היה בשושן הבירה. מי זה איש יהודי היה בשושן הבירה? מרדכי. כי מרדכי היה גלגול של אדם הראשון. נמשיך הלאה. מרדכי נקרא בשם מרדכי היהודי, לא מרדכי לבד. תמיד אתה מוסיף לו מרדכי היהודי. למה? אומרת הגמרא במסכת מגילה דף י' ג' לעמוד א', והמה עיקר אלי יהודי? שכל הכופר בעבודה זרה, מה נקרא? נקרא יהודי. מי שזוכר את אחד השיעורים שלנו הקודמים, שדיברנו בשובבים על אדם הראשון, שאת התאנה שהוא לקח ואכל מעץ הדעת, כן? את התאנה, זה לא שהוא לקח פרי ואכל. אדם הראשון עבר על כמה עבירות בעצם? שלוש עבירות. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, נכון? אם אדם הראשון בשעה שהוא אוכל מעץ הדעת עובר על איסור של עבודה זרה, מרדכי שבא לתקן את החטא של אדם הראשון, מרדכי, איך קוראים לו? מרדכי היהודי. למה? שכל הכופר בעבודה זרה, מה נקרא? נקרא יהודי. הנה מרדכי בא לתקן את החטא של אדם הראשון. יותר מזה, למה אנחנו נקראים יהודים? עם ישראל נקראים יהודים. למה לא נקרא ישראלים? יותר יפה, לא? ישראלים יותר טוב. למה לא קוראים לנו ישראלים? יהודים, למה יהודים? יעקב אבינו כשבירך את יהודה, מה הוא אומר לו? יהודה, אתה יודוך אחיך, ידך בעורף אויביך. יהודה מלשון של מה? מלשון יהודים, מלשון יהודה. יהודה למה נקרא בשם יהודה? כי נולד הבן הרביעי ליעקב, מה אומרת לאה? הפעם הודה את השם. יהודה מלשון של הודעה. יהודי מלשון של מה? מלשון של הודעה. מי היה הראשון בעולם שכפר בטובתו של הקדוש ברוך הוא? אדם הראשון. בא הקדוש ברוך הוא אומר לו, למה אכלת מעץ הדעת? מה אומר אדם הראשון? האישה אשר נתת עימדי נתנה לי מן העץ ואוכל. כפר בטובתו של מקום. אנחנו נקראים יהודים מלשון של הודעה. מרדכי היהודי כולו עניין של הודעה, כדי לתקן את החטא של אדם הראשון שאמר, האישה אשר נתת עימדי, שכפר בטובתו של מקום. עכשיו תראו, כל ההצלה של עם ישראל מאיפה התחילה במגילה? ההצלה של עם ישראל מאיפה התחילה? מרדכי היהודי יושב בשער המלך, שומע את בקתן ותרש, מה מדברים? בוא נשים סממוות למלך הזה ונתפטר ממנו. כן? בוא נשים סממוות ונתפטר ממנו. שומע את זה מרדכי, למי מספר את זה? הולך מספר את זה לאסתר, אסתר מספרת למלך, ויבוקש הדבר וימצא ויתלו שניהם על עץ, ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. פסוק אחרי זה, אחר הדברים האלה, גידל המלך אחשוורוש את המן. אחרי איזה דברים? אחרי שהקדוש ברוך הוא הקדים רפואה למכה, שכבר המלך צריך להחזיר טובה למרדכי, עכשיו אפשר לגדל את המן, לעלות אותו מעלה מעלה. שימו לב, מרדכי היהודי כמה שפות היה יודע? 70. מרדכי היה מהסנהדרין, ידע 70 לשון. מרדכי היה יודע 70 לשון, ולכן הוא הכיר את השפה שדיברו בקטן ותרש, וידע להגיד את זה לאסתר, וכל ההצלה של עם ישראל מאיפה יצא? יצא משם. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין דף ל"ח עמוד ב', אדם הראשון כמה שפות ידע? שפה אחת. אדם הראשון בלשון ארמי סיפר. מה זה בלשון ארמי? ידע לדבר רק ארמית. עד כאן דברי הגמרא. לעומת זה, הנחש וחווה, כמה שפות ידעו הנחש וחווה? 70 לשון. ולכן הנחש שהיה מדבר עם חווה, באיזה שפה דיבר איתה? דיבר איתה בשפה אחרת, לא בארמית, כדי שאדם הראשון לא ידע. למה? אם אדם הראשון היה יודע, היה שומע את הנחש, אומר לו, מה אתה מפתט את אשתי? מה אתה מדבר איתה? הקדוש ברוך הוא אמר לא לגוע בעץ הדעת, לא נוגעים. שמה אתה מדבר איתה יותר מדי? הם דיברו שפה שאדם הראשון לא הבין. אדם הראשון לא הבין, ולכן הוא חטא, הוא אכל מעץ הדעת. אז אדם הראשון כמה שפות ידע? שפה אחת לשון ארמי, ולכן היה החטא של עץ הדעת. מרדכי היהודי כמה שפות יודע? 70. פה יצא הצלה לעם ישראל. אומר רבי חיים פלאצ'י, יש פסוק במשלי, כתוב במשלי, מוות וחיים ביד הלשון, ואוהביה יאכל פריה. זה פסוק אחד. פסוק שני אחרי זה מה כתוב? מצא אישה
מצא טוב ויפק רצון מהשם. מה הקשר של הפסוקים האלה? מצא אישה, מצא טוב, מה נכנס פה? מה זה מוות וחיים ביד הלשון? אז הוא מסביר ככה רבי חיים פלאצ'י. אם אדם הראשון היה יודע 70 לשון, היה נגזר מיטה בעולם או לא היה נגזר מיטה בעולם? לא היה נגזר מיטה. למה לא היה נגזר מיטה? כי הוא היה שומע את הנחש שהוא מפתה את חווה, היה עוצר אותו. אז מוות וחיים שיש בעולם, מאיפה זה בא? מהלשון. מוות וחיים ביד הלשון. אם אדם הראשון היה יודע 70 לשון, הוא לא היה אוכל מעץ הדעת באיסור. אלא מה? ואוהביה יאכל פריה. מה זה ואוהביה יאכל פריה? היה אוכל מעץ הדעת ביתר ולא באיסור. מי גרם לו שיוכל מעץ הדעת? הנחש גרם לאישה. והאישה גרמה למי? לאדם. מצא אישה, מצא טוב. תדע לך, מהאישה אתה יכול להפיק טוב, מהאישה גם כן מה? יכולה להחתיא אותך, ולכן מוות וחיים ביד הלשון. ככה אומר לנו רבי חיים פלאצ'י. אז אנחנו רואים שמרדכי היהודי הוא היה הגלגול של מי? הגלגול של אדם הראשון. אדם הראשון כפר בטובתו של מקום, אדם הראשון, מרדכי נקרא בשם יהודי, כן? אדם הראשון עבד עבודה זרה, ברגע שהוא אכל מעץ הדעת, מרדכי נקרא יהודי על שם שהוא כופר בעץ הדעת, על שם שהוא כופר, על שם שהוא כופר בעבודה זרה. אדם הראשון ידע לשון ארמית, מרדכי היהודי כמה שפות יודע? 70 לשון, פה בעצם מתחילה הצלה של עם ישראל. נמשיך הלאה. נחש, הנחש היה גלגול של מי? המן היה גלגול של מי? של הנחש. המן ראשי תיבות, הוא משורש נחש. זה המן הרשע. כותבת הגמרא במסכת מגילה, דף י"ג עמוד א', דף י"ג עמוד ב', הגמרא כותבת, לית דידע לישנא בישא, כמו מי? כמו המן הרשע. מי ידע לדבר לשון הרע? אולי היה עובד ברשות השידור, לא יודע. מי היה יודע לדבר לשון הרע טוב טוב? המן הרשע. לית דידע לישנא בישא כהמן הרשע. ידוע שהשורש של לשון הרע מאיפה בא? מי התחיל עם לשון הרע הראשון בעולם? הנחש. הנחש הוא הראשון שדיבר לשון הרע בעולם. על מי יש לו לדבר לשון הרע? הרי מי היה בעולם? אדם הראשון, אשתו והנחש. על מי יש לדבר לשון הרע? הנחש דיבר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא. מה אומר הנחש? בא הנחש ואומר לחווה ולאדם הראשון, תאכלו מעץ הדעת. למה תאכלו מעץ הדעת? כי מה שהקדוש ברוך הוא אומר לכם לא לאכול מעץ הדעת, למה? ברגע שתאכלו מעץ הדעת ואיתם כאלוהים יודעי טוב ורע. קיימלן שבעל האומנות את מי שונא? בעל האומנות שכמותו. אדם נגר, בא אחד ירקן פתח לידו, נהיים חברים? חברים טובים. אבל אם פתח ירקן גם כן לידו, מה נהיה? גוג ומגוג. אומר הנחש, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתאכלו מעץ הדעת, כי הקדוש ברוך הוא בעצמו אכל מעץ הדעת ויכל לברוא עולמות. אם אתם תאכלו מעץ הדעת, גם כן תהיו כמוהו. זה מה שהקדוש ברוך הוא מפחד, ואיתם כאלוהים יודעי טוב ורע. אז השורש של לשון הרע מאיפה יצא? מהנחש. לכן מה העונש של הנחש? תמיד הוא בבדידות. ראיתם פעם את הנחש הולך עם הבת זוג שלו? הנחש הולך עם הבת זוג שלו? לא יודע איך קוראים לבת זוג שלו. נחש, נחשה, נחשת, לא יודע. אבל ראיתם אותו פעם צועד ביחד עם אשתו? הולך? אין. למה הנחש הוא בבדידות? כי העונש של מוציא שם רע, בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. אם העונש של מוציא שם רע, של מדבר לשון הרע, בדד ישב מחוץ למחנה מושבו, לכן הנחש הוא תמיד בודד. ולכן הנחש יש עליו חבורות חבורות. למה? כי אדם שמוציא לשון הרע, אדם שמדבר לשון הרע, מה העונש שלו? צרעת. אז הנחש יש לו חברבורות כמו צרעת. אז השורש של הנחש, מהו השורש של הנחש? השורש של הנחש זה לשון הרע. לית דידע לישנא בישא, כמו מי? כמו המן הרשע. לית דידע לישנא בישא כמו המן הרשע. אז אתה רואה, הנה המן הוא הגלגול של מי? הוא הגלגול של הנחש. ככה כותבת לנו הגמרא במסכת תענית דף ח'. מהי דכתיב? אם ישוך הנחש בלא לחש, ומה יתרון לבעל הלשון? אומרת הגמרא, לעתיד לבוא כל החיות באות ומתקבצות אצל הנחש. אומרים לו, תשמע, האריה דורס ואוכל, יש לו ענה. הזאב טורף ואוכל, יש לו ענה. אתה, מה ענה שיש לך? אתה בא, מקיש את הבן אדם והולך, איזה ענה יש לך? מה עונה להם הנחש? ומה יתרון לבעל הלשון? אדם שמדבר לשון הרע, מה היתרון שלו? זאת אומרת, הנחש, השורש שלו, מה השורש של הנחש? לשון הרע. לית דידע לישנא בישא כהמן הרשע,
למה? כי המן הרשע, השורש שלו מאיפה בא? השורש שלו בא מהנחש. ולכן תראו איזה יופי. אסתר המלכה שנפגשת עם המלך והמן. מה היא אומרת? איש צר ואויב, המן הרע הזה. אני לא יודע מה זה איש צר. אני יודע מה זה איש שמן ואיש רזה. מה זה צר? מה פירוש צר? אז תגיד איש צורר, מה זה איש צר? איזה בעל חי צר? הנחש. איש צר. הוא הנחש בעצמו, ואויב, מה זה ואויב? ואיבה השית בינך ובין האישה, המן הרע הזה. כי המן הרע הזה, השורש שלו מה הוא? השורש שלו זה הנחש. לכן אתה פעם ראשונה בכל התנך אתה רואה שבן אדם, השם של, התואר שלו מה? צר. יש צר עין, זה מידה. אבל היא אומרת איש צר, המידות שלו צרות. למה המידות שלו צרות? כי המן הרשע, מי זה המן הרשע? המן הרשע זה הנחש. אז השורש של המן הרשע זה הקליפה, זה הנחש. ככה כותב רבי שמשון מאוסטרופולי. תראו, המן, היי ממנון, בגימטריה קטנה כמה יוצא? בגימטריה קטנה. ביחד. היי ממנון 14. סמך מם א' למד בגימטריה קטנה כמה? גם 14. השורש שלו זה הסתרה אחרה, זה הסמך מם. תקחו את זה רש, זין רש שין, בגימטריה קטנה כמה יוצא? נו? 12. אשתו של הסמך מם, איך קוראים לה? למד יוד, למד יוד תף. בגימטריה קטנה כמה זה יוצא? 12, זה בדיוק. המן וזרש, זה הסמך מם ואשתו. מרדכי ואסתר, תעשו בגימטריה קטנה מרדכי ואסתר. מרדכי 13. אסתר כמה? 13. 13 ו-13 כמה ביחד? 26, הוויה. מרדכי ואסתר 26, הוויה. המן וזרש גם 26, אבל לא הוויה, מהצד השני. סמך מם א' למד, ואשתו למד יוד למד יוד. אתה רואה נחש, השורש של הנחש, השורש של המן הרשע מה הוא? זה הנחש. לכן, תראו, המן הרשע בא ועשה תקנה. מה התקנה? כל עבדי המלך אשר בשער המלך, מה צריכים לעשות? לא להשתחוות, קוראים ומשתחווים. מה זה קוראים ומשתחווים? להשתטח על הרצפה. קריאה זה על הברך. השתחוויה, מה זה השתחוויה? בפישוט ידיים ורגליים. עכשיו תארו לכם, המן הרשע עובר ברחוב, כולם משתטחים על הרצפה. תגידו לי, זה כבוד לבן אדם שכולם שוכבים על הרצפה? תגיד, אולי קמים לו, אולי עושים לו שלום ככה. נו, מה זה להשתטח על הרצפה? איזה מין תקנה זו שהמן הרשע עשה לעצמו? כל עבדי המלך אשר בשער המלך, ברגע שרואים את המן, מה צריכים לעשות? קוראים ומשתחווים. למה? איזה מין תקנה זו? המן הרשע, מה היה השורש שלו? הנחש על גחונך תלך, הוא רוצה שכולם יהיו כמו הנחש. הוא לא יכול לראות אנשים הולכים גבוה, הוא רוצה שכולם יהיו במידה שלו. שכולם יהיו כמו בגובה העיניים. קוראים ומשתחווים לאמן, לא ראינו דבר כזה בכל התורה כולה. לכן, תראו, נחש, העיבור שלו, לכמה חודשים העיבור של הנחש? 7. אומרת הגמרא בבחורות דף ח', נחש, העיבור שלו ל7 שנים, שנאמר, ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה. בהמה גסה טהורה, פרה, כמה זמן העיבור שלה? 9 חודשים. בהמה גסה טמאה, כמה זמן העיבור שלה? 12 חודש. הנחש התקלל, ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה, פי 7 מבהמה טמאה גסה. אם בהמה טמאה גסה העיבור שלה 12 חודש, אז הנחש העיבור שלו כמה זמן? 7 שנים. כמה זמן הוא פושט האור שלו? פעם בכמה זמן הוא פושט האור שלו? 7 שנים גם כן. גם פעם ב7 שנים. אם נתבונן, מי שיודע, מספר 7 בקליפה זה נחש. הסתכלו במגילה, יש הרבה מספרים 7 במגילה. ביום השביעי כתוב לב המלך ביין. ואת 7 הנערות הראויות לתת לה מבית המלך. 7 הסריסים וכולי וכולי. אתה רואה שהעניין 7 יש לו פה משמעות. למה? כי כל זה כנגד הנחש, כנגד הקליפה. זה הדבר ראשון. דבר שני, אומר לנו המדרש, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו.
אומרת, אומר לנו המדרש, שימו לב, אמר רבי פנחס, שני אויבים לא ננערו. יש שתי אויבים בתורה שלא התקללו עד שהשלים עליהם הכתוב 70 פסוקים. מי זה שתי האויבים שהכתוב לא קילל אותם עד שעברו 70 פסוקים? הנחש והמן. איפה? אומר המדרש, הנחש מבראשית עד ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה, כמה פסוקים יש לנו? 70. המן, מאחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן, עד ויתלו את המן על העץ, כמה פסוקים יש לנו? 70. שני אויבים לא ננערו, שני אויבים לא התקללו עד שישלים עליהם הכתוב, כמה פסוקים? 70 פסוקים. המן הרשע והנחש, יש קשר ביניהם? זה אחד ההוא, אחד ההוא, זה אחד הוא, הנחש זה בעצם המן, המן זה בעצם הנחש. אומר רבי שלמה אל קבץ, מחבר על אחד דודי, בספר מנות הלוי, תראו את המן הרשע, כתוב, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך קוראים ומשתחווים לאמן, כי כן ציווה לו המלך. מה זה כי כן ציווה לו המלך? למה לא כי כך ציווה לו המלך? מה זה כן? כף נון, כמה גימטריה? 70. אומר מנות הלוי רבי שלמה אל קבץ, לפי שלא הייתה שררתו של אמן הרשע רק 70 יום כמניין אמן בגדולה שלו, כמה זמן היה בתפקיד? כמה זמן? 70 יום. נכון שהסיפור של המגילה היה יותר מ-70 יום, היה הרבה חודשים, אבל השררה של המן כמה היה? 70 יום. כי כן ציווה לו המלך, שררתו של המן כמה זמן הייתה? הייתה במשך 70 יום. אסתר המלכה רוצה לבטל את הכוח של המן, מה אומרת אסתר המלכה? וצומו עליי 3 ימים, לילה ויום, גם אני ונערותיי, איך כתוב? איך? עצום כן, מה זה עצום כן? גם אני ונערותיי עצום, מה זה עצום כן? כן, כמה גימטריה? 70, כדי לבטל את הכוח של המן של ה-70. מה יש לנו מצווה לשתות בפורים? יין, כמה גימטריה יין? 70. נכנס יין, יצא סוד, סוד כמה גימטריה? 70, הכל מתחבר ברוך השם, הכל מצוין. פה אנחנו מגיעים עכשיו לחווה. חווה מי הייתה? סליחה, פה מגיעים לאסתר. אסתר מי הייתה? גלגול של חווה. אסתר הייתה גלגול של חווה. מי אמר? כתוב בפסוק, ויהי אומן את הדסאי אסתר בת דודו, כי אין לה אב ואם. אין לה אב ואם לאסתר? אין לה אב ואם, איך היא נולדה? מה זה כי אין לה אב ואם? אז היה לה הורים. בסדר, אבל היה לה אבא ואמא. היו לה. אבל אתה אומר כי אין לה אבאים. אסתר המלכה הייתה גלגול של מי? של חווה. חווה היה לה אבאים או לא היה לה אבאים? לא היה לה, כי אין לה אבאים, היא בעצם חווה אימנו. לכן תראו, כתוב במגילה, אין אסתר מגדת את עמה ואת מולדתה. דרך אגב, אומרים שהנס הגדול במגילה מה היה? אין אסתר מגדת את עמה ואת מולדתה, שאישה ידעה לשמור סוד. אישה יודעת לשמור סוד? אין אסתר מגדת את עמה ואת מולדתה, זה הסוד הגדול של המגילה, זה בעצם הנס הגדול. אבל למה, למה אסתר לא גילתה את עמה ואת מולדתה? זה בעלך, תגלי לו. אומרים המפרשים, כל החטא של עץ הדעת מאיפה בא? מזה שהאישה הרבתה דברים עם הנחש. לא לגוע, כן לגוע, דחף אותה, הנה לא נהיה לך כלום, אז ניקח, ניתן. אם היא לא הייתה מרבה איתו בדברים, מה היה? לא היה נהיה כל החטא הזה. אסתר שהיא הגלגול של חווה, מה נאמר על אסתר? אין אסתר מגדת את עמה ואת מולדתה, זה בעצם התיקון שלה. בא מרדכי, אומר לה, כי אם החרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים איפה? ממקום אחר. מה זה ממקום אחר? מי אוהב את עם ישראל שיבוא להגן עליו? מה זה ממקום אחר? אלא תראו, אסתר המלכה הייתה אשתו של מרדכי, איך היא הולכת עם אחשוורוש? אלא מה הייתה שולחת לאחשוורוש? את השינדלת שהייתה בדמותה, הייתה שולחת לאחשוורוש, והיא הייתה עם מרדכי. אז בא מרדכי, אומר לה, תשמעי, עכשיו הגיע הזמן ללכת למלך לבקש שיבטל את הגזרה. אל תשלחי את הדמות שלך, את השדה. אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים. אל תשלחי את השדה שלך, אלא תלכי את בעצמך. למה? כי אם את תחרש תחרישי בעת הזאת,
רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. מה זה ממקום אחר? מה זה ממקום אחר? מהשינדלת. אני רוצה שההצלה תהיה על ידך. אל תדמי בנפשך, אל תשלחי את הדמות שלך, תלכי את בעצמך. רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר. לכן אסתר המלכה מה אומרת למרדכי? וצומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושת ימים לילה ויום. מה זה וצומו עליי? צמים עליה? עליי פירושו בסיבתי. מי גרם לחטא עץ הדעת? אני גרמתי. תצומו עליי כדי לתקן את החטא של עץ הדעת. עכשיו אנחנו התכנסנו כולנו פה לפונדק אחד כדי לתקן את החטא של עץ הדעת. מה שאלנו? המן מן התורה מיני, נכון? מה התשובה? המן עץ. שאלנו מה הקשר בין המן הרשע לעץ הדעת. אז יש קשר או אין קשר? יש קשר הדוק. אבל נראה עוד יותר מזה. המן הרשע הלך והביא עץ כדי לתלות את מרדכי. למה הוא לא הרג אותו בעירייה? למה לא הרג אותו בחרב? דווקא בעץ. רצה לגלגל עליו את החטא של עץ הדעת. תביאו לי עץ גבוה 50 אמה. במדרש עושה פלא. כתוב שם שהעוזר של פרעו, של אמן, היה שמו פחג'ור. לא יודע, שם פרסי כנראה, לא? ככה היה השם שלו. פחג'ור, כן? אמר לו, לך תביא לי עץ גבוה 50 אמה. הלך חיפש בכל שושן, הוא לא, חביבי, אין עץ גבוה 50 אמה. אמר לו, אם עד הלילה אתה לא מביא לי עץ, אני חותך את הראש שלך. הלך פחג'ור הזה, חיפש, ראה שהקורה של התקרה של הבית, של אמן, של הסלון שלו, זה 50 אמה. בא אליו, אדוני אמן, מצאתי עץ 50 אמה, איפה? רחוב זה וזה. זה הבית שלי, כן? שם מצאתי. נתן אמן הוראה מה לעשות? לפרק. אחרי שהעמידו את העץ, בא אמן, שם את זה על הגרון שלו, ועל העץ אשר הכין לו. מה זה אשר הכין לו? למי הכין את העץ הזה? הכין את זה לעצמו. הכין את זה למרדכי, אבל בעצם הכין לעצמו שתלו אותו. אומר המדרש, אני קורא את הלשון שלו, כיוון שהביאו העץ, העמידו על פתח ביתו, ומדד... בא, עומד, מסדר את זה על הגרון שלו, מצוין, הכל יפה. השיבתו בת קול, נאה לך העץ, מתוקן לך העץ מששת ימי בראשית. העץ הזה מוכן לך ממתי? מששת ימי בראשית. לא מבין, העץ הזה מששת ימי בראשית? איך הגיע העץ מששת ימי בראשית לפה? אומר לנו בדעת זקנים מבעלי התוספות, איתה במדרש, שימו לב, אני אומר לתלותך על עץ. אחרי שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, בא הקדוש ברוך הוא אומר, מגיע לך שאני אתלה אותך על עץ הדעת שאכלת ממנו. אבל, ועתה יגנז וישמר לאמן שיתעלה עליו. זאת אומרת, העץ הזה, שאמן הרשע תלה את עץ, שתלו את אמן על העץ, מאיפה העץ הזה היה מוכן? היה עשוי מששת ימי בראשית, אז אמן מן התורה מניין? מאיפה לומדים אמן מן התורה שנאמר? המן העץ, למה? יש קשר בין עץ הדעת, בין חטא עץ הדעת, למה שתלו את המן עליו. אבל נראה בעזרת השם, המן הרשע כשרצה לבוא ולהילחם עם עם ישראל, רצה לגלגל עליהם את מה? את חטא עץ הדעת. איפה רצה לגלגל עליהם את חטא עץ הדעת? אז בואו תראו, כמה זמן היה המשתה של המלך? עשה משתה לכל שריו ועבדיו כמה זמן? שישה חודשים. כל אחד שבא יש לו יין בחינם, ולא רק יין בחינם, לפי הגיל שלך, כאן בין כמה אתה 50, קח יין בין 50, 70, 70, 80, 80. רק חיסון ראשון. כן? בכל אופן, אתה רואה שהיה משתה של יין. מה העניין ביין? יש בגמרא במסכת מגילה, דף י"ב עמוד ב', הגמרא שואלת, למה עם ישראל התחייב כליה באותו הזמן? נהנו מסעודתו של אותו רשע. אני שואל אתכם, אדם שאכל מאכלות אסורות מגיע לו גזר דין מוות? לא. זה היה קשה. כל שכן זה היה קשה. אבל גם אם אדם אכל מסעודה של טרפות, עשה, יש לו עבירה חמורה, נכון, מגיע לו גזר דין מוות? נהנה. אדם אכל עכשיו חזיר, נהנה.
אדם נאכל חזיר נהנה, מגיע לו גזר דין מוות? לא מגיע לו גזר דין מוות. למה עם ישראל שנהנו מסעודתו של אותה רשע מגיע להם להשמיד, להרוג ולאבד את כולם ביום אחד? למה? כי המן הרשע רצה לגלגל עליהם את חטא עץ הדעת. עץ הדעת מה היה? יין, נכון? גפן היה. נתן להם לשתות יין כמה שיותר כדי לגלגל עליהם את חטא עץ הדעת. בחטא עץ הדעת מה אומר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון? כי ביום אכולך ממנו מה? מות תמות. לכן נגזרה על עם ישראל כליה. ולכן כמו שבגלגול הראשון הנחש החטיא את חווה בזנות, כמו שאומרת הגמרא ביבמות דף קוף ג', בשעה שבא הנחש על חווה מה עשה? הטיל בזוהמה. ככה גם כן בא אחשוורוש ועשה שמה עניינים של פריצות, רצה להביא את ושתי. אומרים לו כן תביא אותה, ובלבד מה? כשתהיה בפריצות. יש היגיון שאדם יביא את אשתו בצורה כזו לפני כל האנשים? מה עשה הקדוש ברוך הוא? כדי שלא תבוא אליהם, מה עשה לה? נתן לה עונש. מה העונש שנתן לה? זנב. איזה מין עונש זה? למה הוא עשה לה זנב? מה קשור הזנב? עשה לה זנב. מה העניין בזנב? שימו לב, מי הראשון בעולם שהיה לו זנב? לפני הנחש. אדם הראשון. אדם הראשון היה לו זנב. תכף נראה. אומר, אני קורא את הלשון של המדרש. ויהי האדם לנפש חיה. אמר רבי יהודה, מלמד שעשה לו עוקץ כחיה, וחזר ולקחו ממנו מפני כבודו. זאת אומרת, אדם הראשון היה לו זנב בתחילת בריאתו, הקדוש ברוך הוא הוציא לו את זה, כי זה לא מכובד. בא הקדוש ברוך הוא ואומר להם, תשמעו, המן הרשע רוצה לגלגל עליהם את חטא, לגלגל עליכם את עץ חץ הדעת שהיה אז. אני נותן לכם סימן, מה הסימן? ושתי, מה קורה לה? צומח לזנב. עם ישראל הבינו שעכשיו זה לא מאבק עם המן הרשע והחשברוש. החשברוש הוא מלך הפכפך, היום עושה עליהם גזר דין כזה, מחר יעשה עליהם גזר דין טוב, כן? אבל ברגע שהם ראו שהמן רוצה לגלגל עליהם את חטא עץ הדעת, פה עם ישראל כבר התחילו לדאוג. והמלך והמן ישבו לשתות, מה ישבו לשתות? יין. למה יין? לגלגל עליהם את חטא עץ הדעת, והעיר שושן? נבוכה. בסדר, אם המלך והמן יושבים לשתות יין, מה קרה? לא קרה שום דבר, שיהיה להם לחיים, מה הבעיה? הוא רוצה לגלגל עלינו את חטא עץ הדעת. אם הוא רוצה לגלגל עלינו את חטא עץ הדעת, מה נעשה עכשיו? ממילא והעיר שושן, מה? העיר שושן נבוכה. לכן, תראו, המן הרשע, כל מה שרצה לגלגל על עם ישראל, כל מה שרצה לעשות על עם ישראל, אמרנו שהמן היה הגלגול של מי? הגלגול של הנחש. כל העונשים של הנחש, נראה גם כן שהמן הרשע קיבל אותה. איפה? בואו תראו. תחילת המפלה של המן, מתי הייתה תחילת המפלה של המן? בלילה ההוא נדדה שנת המלך. זה היה עוד לפני ששפו עליו את המים. מה קרה בלילה ההוא שנדדה שנת המלך? המדרש אומר, כן? ראה אחשוורוש בלילה את המן הרשע בחלום כשהוא בא לדקור אותו, ומיד התעורר. שוב פעם מה הוא רואה? את המן הרשע שבא לדקור אותו. עוד פעם הוא מתעורר, אמר, מהשמיים מראים לי שהמן הרשע מה רוצה לעשות? רוצה להרוג אותי. מיד ויאמר המלך, מי בחצר? והמן בא לחצר בית המלך החיצונה למור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכינו. בא בזמן, שואל אותו המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? מה אומר לו המן הרשע? איש אשר המלך חפץ ביקרו, יביאו לבוש אשר לבש בו המלך, וסוס אשר רכב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו. שלוש דברים אני רוצה. פסוק אחרי זה מה כתוב? ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים. איפה הלך הכתר? אומר הבן איש חי, יביאו לבוש אשר לבש בו המלך וסוס, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו. מרכבה, לבוש, כתר, מה ראשי תיבות? מלך. אומר אחשוורוש, זה מה שחלמתי מקודם. שמה? זה מה שחלמתי מקודם, שהוא רוצה לקחת את המלוכה. הוציא את החרב שלו מהנדן ובא לדקור את המן. מה אומר לו המן הרשע? אומר לו המן הרשע, לא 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 אדוני המלך, אל תרוג אותי. הכתר יישאר עליך, ונתון הלבוש והסוס, רק הלבוש והסוס תן לי, לא צריך יותר מזה. תחילת המפלה של המן הייתה מתי? מהחלום של אחשוורוש.
מה זה חלום? אחד מ-60 במיטה. מה נגזר על אדם הראשון שאכל מעץ הדעת? מה נגזר עליו? מיטה. מיטה. אז המפלה של המן מתי התחילה? מהחלום של אחשוורוש, כי המיטה זה נקרא, כי החלום זה נקרא אחד מ-60 במיטה. עכשיו, תראו הלאה. המלך קם בחמתו ממשתי היין אל גינת הביתן, והאמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה. למה? כי ראה כי קלטה אליו הרעה מאת המלך. חוזר המלך, רואה את הבנים של המן מקצצים בנטיעות, נכון? והמלך שב אל ביתו מגינת הביתן וכו'. איך כתוב שמה? והאמן נפל או נופל על המיטה? נופל. ויאמר המלך, אגם לכבוש את המלכה עמי בבית? הדבר יצא מאת המלך ופני אמן הפו. תגידו, אמן טיפש? אמן לא היה טיפש, אמן היה פיקח. אתה נופל על המיטה אשר אסתר עליה? אין לך שכל? אתה יודע שהמלך יהרוג אותך בשביל זה. דחפו אותו. למה דחפו אותו? למה דחפו אותו? בשביל לגרום למלך קנאה. נו, אז חסר דברים לעשות? חסר דברים מה לעשות, והמן נופל על המיטה, באו ודחפו אותו. למה דחפו אותו? מי דחף את האישה על העץ? מי דחף את האישה על העץ? אמר לה, תגעי, אין בזה בעיה. הנחש. והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. בא מלאך גבריאל, מה עשה לו? דחף אותו. כל המפלה, כל הצער, כל מה שקרה בעולם מחטא עץ הדעת על ידי שאתה דחפת את האישה. עכשיו המפלה שלך מאיפה תתחיל? גם והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. מיד המלך בא ביומר חרבונה אחד מן הסריסים, גם הנה העץ אשר עשה המן למרדכי עומן בבית המן גבוה 50 אמה, ויומר המלך תלו עליו. ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי, וחמת המלך שכחה. יאללה, גמר. כל העונשים שהנחש התקלל בהם באו על הראש של בי, באו בעצם על הראש של המן. ולכן אנחנו נקרא בעזרת השם יום חמישי הבא במגילה, ישוב מחשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו, ותלו אותו ואת בניו על העץ. ישוב מחשבתו הרעה על ראשו? מה זה על ראשו? כל הגוף שלו נתלה על העץ, רק הראש שלו נתלה על העץ? מה זה על ראשו? קדוש ברוך הוא קילל את הנחש, מה אמר לו? הוא ישובך ראש ואתה תשופנו עקב. ישוב מחשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על איפה? על הראש שלו, הוא ישובך ראש. והמן שב אל ביתו אבל חפוי ראש. יש פה עניין לרצות את ראש הנחש. למה? כי זה מה שהקדוש ברוך הוא קילל את הנחש. ולכן כותבים התוספות במסכת מגילה דף ט"ז עמוד א', עשרת בניו של המן שנתלו, איך נתלו? אחד ליד השני, עם ראש או בלי ראש? אומר התוספות במסכת מגילה ט"ז עמוד א', לפני שתלו את ויזת הפרשינדת הדלפון אספת הפורטה וכל אלה, קודם כל מה עשו? חתכו להם את הראש ותלו אותם רק מהגרון. מה? לא תלו אותם מהרגליים? לא, תלו אותם מהראש, כותב התוספות, אבל לא מהראש, מהצוואר. את הראש שלהם חתכו ותלו אותם על העץ. איזה מין זה לתלות בן אדם בלי ראש? למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר הוא ישופך ראש. המן וכל גונדה דילה, כל המשפחה שלו, מה הם? כל המשפחה שלו הם משורש הנחש. משורש הנחש יש עניין, הוא ישובך ראש. לכן מי שזוכר, שאלנו בתחילת השיעור, למה רק אצל המן הרשע אומרים ארור המן? למה לא אומרים ארור אחשוורוש, ארור נבוכדנצר, ארור פרעה? למה רק אצל המן אומרים ארור המן? נו, מה התשובה עכשיו? מי נאמר עליו ארור אתה מכל הבהמה או מכל חיית השדה? הנחש. אז ארור המן חייב איניש לבסומה בפוריה עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. יש פה עניין בארור, זה לא סתם ככה. למה? כי המן הוא בעצם הנחש. כן, המן הוא בעצם הנחש. ולכן תחילת המפלה של המן הייתה על ידי העיצה שלו. הרי מי נתן לאישה עיצה לאכול מעץ הדעת? הנחש. המן הרשע, המפלה שלו הייתה על ידי מה? על ידי העיצה שלו. מידה כנגד מידה. מה? שואל אותו המלך, מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו? מה אומר לו? איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות וסוס וכו'. מי יעץ את העיצה הזו?
המן הרשע, אבל בור קרב יחפירהו. למה בור קרב יחפירהו? כי מה אומר לו המלך? מהר קח את הלבוש ואת הסוס אשר אז, כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי. מי נתן עצה לאישה לאכול מעץ הדעת? הנחש. מי נתן עצה כדי שהוא בעצמו ייפול? המן הרשע. אותו דבר, מידה כנגד מידה, לא בטלה. במידה שאדם מודד, איך כתוב? בא, מודדים לו. לכן, כתוב בגמרא שהקורא את המגילה למפרע לא יצא. מה זה למפרע? מהסוף להתחלה. לא יצא. מה זה משנה? סיפור אנחנו מכירים. תקרא מההתחלה לסוף או מהסוף להתחלה. למה לא יצא? ומאוד. אם אתה קורא את זה למפרע, אז המן גלגול של הנחש, זה לא הולך. אתה צריך לדעת מי זה הנחש קודם. אז אתה קורא מי בראשית ועלה, אתה יודע מה היה בחטא עץ הדעת, אחרי זה אתה מגיע לאיפה? לאמן הרשע, למרדכי, לאסתר, אז אתה מבין מה זה נסתרות דרכי השם. לכן, כשקוראים אמן הרשע, ששומעים את אמן במגילה, יש עניין מה לעשות? יש עניין להקות ברגל. למה להקות ברגל? אולי להקות ברגל זה היה לפני 100-200 שנה. עכשיו יש פצצות, יש סוגים ככה. יש עניין עכשיו, יש פצצות יותר טובות, לא? אז קודם כל, יש עניין, הוא ישובך ראש. אתה צריך להקות על ראשו של הנחש, זה אחד. ב', אני רוצה לקרוא לכם מה שאומר רבנו הבן ישחי על העניין של מחיית אמן, ששומעים אמן. אומר הבן ישחי, שימו לב, והמנהג להקות ברגליו על הקרקע כשאומרים שמות עשרת בני אמן. לא פצצות, לא ברודים, לא כל מיני ברגליים. ויש נוהגים להקות בידם על הקרקע, יש נוהגים בידיים לדפוק על השולחנות על הקרקע, ואין זה מנהג יפה, אלא ראוי להקות במה? בסנדלים שברגליהם. ממתי הבן ישחי כותב לך איך לעשות בסנדלים, בידיים? מה זה משנה? הלאה, ממשיך הבן ישחי, כתב הגאון יעבד ז"ל, כתב הגאון יעבד ז"ל על אביו הגאון שהיה מכה ברגלו ותופח בסנדלו כשמזכיר שם אמן בקריאת המגילה. ואני רגיל להקות ברגליים, אומר הבן ישחי. בא הבן ישחי עכשיו עושה לנו תורה שלמה, יש עניין להקות ברגליים. מה העניין להקות ברגליים? אז הוא ישופך ראש ואתה תשופנו מה? עקב. יש עניין דווקא לעשות ברגליים. יש עניין לעשות בנעל, כי נעל ראשי תיבות נחש עפר לחמו. ומי זה הנחש? מי זה הנחש? המן הרשע. אז יש עניין למחות אותו. איך? למחות אותו עם הנעל. ולכן שימו לב, ולכן מרדכי היהודי והמן הרשע כשהלכו למלחמה, המן, כן, המן אכל את כל האוכל, הוא וכל גונדה דילה. בא למרדכי, מה הוא אומר לו? בא למרדכי, אומר לו, תשמע, תמכור לי לחם. אומר לו מרדכי, אני לא מוכר לך. אומר לו, רק אם תמכור את עצמך לעבד. אומר לו, בסדר, אני אמכור את עצמי לעבד. והיו קוראים לו לאמן הרשע עבדה דמזדבן בתלמה. מה זה עבדה דמזדבן בתלמה? עבד שנמכר בלחם. עכשיו תראו, מרדכי אומר לו, אתה העבד שלי, נכון? חזק וברוך. מחר נגיע לעיר, תגיד, לא היו דברים מעולם, בוא נעשה שטר. על מה נעשה שטר? על מה עשו שטר? על הסנדל של מרדכי. ככה אומר לנו במדרש, כן? אני קורא לכם אגדת אסתר, אומר לנו, וכתבו ביניהם את השטר שהאמן הוא עבדו של מרדכי על סנדלו של מרדכי, על הסנדל של מרדכי, על הסוליה. מה העניין? מה העניין דווקא על הסוליה? כי הנעל, אמרנו, מה זה הנעל? שורש התומה זה הנעל, נחש עפר לחמו. מרדכי בא וכותב את כל המגילה, את כל השטר של השעבוד של המן למרדכי, הוא כותב את זה על הנעל. למה על הנעל? ואתה תשופנו עקב, יש עניין למחות אותו. ולכן כל עבדי המלך אשר בשער המלך, איך כתוב? קוראים ומשתחווים לאמן, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. אלפים ורבבות היו משתחווים לאמן הרשע. יש איש אחד יושב בצד, איש אחד יושב בצד, לא קורע ולא משתחווה. מה אומר המן הרשע? וכל זה אלפים משתהווים לך. אם רק אחד לא משתהווה לך, מה הבעיה?
מרדכי כל פעם שהיה יושב, היה מרים את הסנדל שלו לאמן. תזכור את השטר חוב שלך. אתה בא להסתער עלינו שאתה איזה מלך, אתה שרח כל העבד שלי. היה מרים את הסנדל שלו. ונוסיף עוד גרגיר אחד ובזה נסיים. הרי הקדוש ברוך הוא עשה לאדם ולשתו קוטנות עור וילבישם, נכון? מאיפה הקדוש ברוך הוא עשה קוטנות עור? אומר הזוהר הקדוש, מהעור של הנחש. הוא לקח מהעור של הנחש ועשה קוטנות עור לאדם או לאשתו. שורש התומעה של האדם בגוף איפה נמצאת? בעקב. אנחנו בבוקר נוטלים ידיים וסירוגים שלוש פעמים, מסתלק לנו הרוח רעה. למה רגליים אנחנו לא נוטלים? כי זה לא יעזור. שורש התומעה איפה נמצא? בעקב. העקב הזה ממה עשו אותו? מהקליפה, מהנחש, מהזה של הנחש, איך נקרא? מהעור של הנחש. כיוון ששורש הקליפה זה מהעור של הנחש, זה הנעליים. לכן יש עניין למחות אותו בנעליים. ולכן יש לנו יום אחד בשנה שלא לובשים בו נעליים. מתי? יום הכיפורים. למה יום הכיפורים לא לובשים בו נעליים? כי היום הזה הוא קדוש, אין קשר לנחש, אין קשר לתומעה באותו היום. הקורא את המגילה למפרע לא יצא. ראינו ברוך השם איך הקדוש ברוך הוא עילת כל העילות וסיבת כל הסיבות, איך הקדוש ברוך הוא מנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים. נזכה בעזרת השם שאור ימי הפורים ילווה אותנו למשך כל השנה כולה, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.